פינה חדשה. בתוך הקופסה, מה קורה בדיוק בראש שלנו, בתוך המוח שלנו, את הפינה הזאת אנחנו עושים בשיתוף מרכז אדמונד ולילי ספרה למדעי המוח באוניברסיטה העברית בירושלים, שמשם מגיע אלינו פרופסור חרמון הסורק. שלום לך. שלום וברוכה. ברוכה הבאה, את הראשונה מבין רבים שיהיו כאן. בשבועות הקרובים אנחנו נדבר היום על מוח והמערכת החיסונית, ואם הקשר של המוח לעברי הגוף הוא מאוד ברור, כן? היד מופעלת על ידי המוח, כשזה מגיע למערכת החיסונית זה לא כזה ברור. זה לא כזה ברור וזה דו-סטרי, כי המוח מעביר איתותים למערכת החיסונית, ובמקביל למערכת החיסונית מעבירה איתותים למוח. אבל אם זה היה כזה פשוט, אז כשהיה לנו חום, אז המוח היה מזהה את זה והיה פועל ומיד לא היה לנו חום. אבל אולי חום מועיל לנו. המוח מזהה את זה, ואנחנו מתנהגים, מה שאנחנו קוראים התנהגות מחלה, אנחנו הולכים לישון. וזאת אומרת שהמוח נקט אמצעים כתוצאה מאיתות של המערכת החיסונית. איך מתנהל הקשר הזה בין המוח והמערכת החיסונית? זאת השאלה המעניינת. מסתבר, בעשר השנים האחרונות התגלתה קבוצה לגמרי חדשה של גנים, שהם מאוד מאוד קטנים, ואנחנו קוראים להם מיקרו-RNA, והם מנהלים את התקשורת הזאת, והם עושים את זה, הם לגמרי שוברים את כללי המשחק. מה זאת אומרת שוברים את כללי המשחק? הם לא מבטאים חלבונים, הם עובדים על ידי בלימה ולא על ידי ייצור. הם לא עובדים אחד על אחד, הם עובדים על ידי בלימה של מסלול שלם של גנים. רגע, רגע, אנחנו מדברים על חלק מה-DNA? ממש, אותו חלק שפעם קראנו לו ג'אנק, מסתבר שמכיל הרבה מאוד גנים חשובים. בכל ספרי הלימוד שאנחנו מכירים כתוב DNA יוצר חלבונים. פה את אומרת לנו משהו הפוך לחלוטין. לא, DNA יוצר גם RNA, ראה מקרה הדיונות. נכון, אבל בואו לא ניכנס לפרטים. ה-RNA... אנחנו יודעים בגדול שה-DNA יוצר, פה את אומרת הוא בולם. אני אומרת שה-DNA יוצר RNA, ה-RNA יכול בגנים הקלאסיים ליצור חלבונים, אבל המיקרו-RNA בולמים את הייצור של חלבונים. עובדים הפוך לחלוטין. לגמרי. ולמה הם בולמים? מפני שזה יותר מהיר ויותר יעיל. זה דווקא רעיון גאוני. טוב שהוא הומצא. הוא התגלה לפני 10 שנים, ובינתיים כבר זיקה את המגלה פרופסור פייר מסטנפורד בפרס נובל. ורק עכשיו מתחילים להבין כמה המנגנון הזה מורכב, כמה הוא חשוב. אז מה בדיוק את עושה במחקר שלך? אני בודקת את המיקרו-RNAs שמשתנים בפגיעות בתפקוד המוח. החל בבעיות שבאמת של המערכת החיסונית שמשפיעות על התנהגות מחלה. וחלה במחלות כמו אלצהיימר, פרקינסון. והנה אתם רואים על המסך את המודל של המערכת הזאת, זה המיקרו-RNA. הכתום הוא המיקרו-RNA, הוא מתלבש על הגן, אתם רואים שהוא חוסם אותו, הוא מתלפף סביבו, לא נותן לו לפעול. ובזה הוא מסיים, למשל, תגובת דלקת. ואז המוח עוטט, מספיק ודי, גמרתי להיות חולה, אני יכול לקום, הדלקת נגמרה. ברגע שיש מספיק מיקרו-RNA כאלה שזה עניין של כמות, או זה, איך עוברת התקשורת הזאת? הכמות היא מאוד קטנה, ומיקרו-RNA אחד יכול לבלום הרבה גנים. אז הוא בעצם עובד כמו עמעם, הוא מעמעם מסלול שלם. מתאר לך שיש הרבה מנורות והוא מעמעם את כולם. ואחר כך מיקרו-RNA אחר אולי יגרום לו להתעמעם. אז המערכת היא הרבה יותר מורכבת ממה ששיערנו. אי אפשר יותר לחקור אותה רק באמצעים של ערבוב במבחנות. חייבים גם מודלים ממוחשבים. וזה מה שאנחנו עושים במרכז המוח. אנחנו מנסים לשלב גישות. אינטרדיסציפלינריות? אנחנו משתמשים בכלים מתחום אחד כדי לתגבר תחום אחר ולהגיע למחוזות שקודם לא יכולנו. אתם מנסים לסנטז את המיקרו-RNA הזה? אתם מנסים ליצור משהו חדש שבאמצעותו תוכלו לשלוט במחלות? כמובן. אנחנו מייצרים וירוס שמייצר את המיקרו-RNA הזה. והיום אנחנו גם עסוקים בייצור עכבר שיהיה לו עודף של המיקרו-RNA הזה. זה לא לגמרי פשוט, מפני שיש לו עוד תפקידים ואנחנו לא יודעים
על מה הוא עוד ישפיע, אבל זה מה שמעניין. ומה השלב הבא במחקר? זאת אומרת, וירוס, עכבר, ואז? ואז אתה שואל, איזה מחלות אני יכול לרפא באמצעות בקרה של מיקרו-RNA? בסך הכל, אלה יכולות להיות תרופות חדשות לגמרי. ובארצות הברית כבר יש כמה חברות שעובדות בדיוק בכיוון הזה. הזכרת כמה תרופות, אבל אם תגידי לנו איזה מחלות באמת הפוטנציאל קיים, למשל, למצוא להם מזור? למשל, תגובת דלקת יתרה, ספסיס, היא מחלה קטלנית. אם המוח יכול לעצור אותה באמצעות שליחת המיקרו-RNA הזה, אולי אנחנו יכולים לעשות את זה יותר טוב גם בהנדסה. בסך הכל, מה עושה הנדסה גנטית? מחקה מה שכבר קיים בטבע, או משתדלת. אם יש פה שינויים במיקרו-RNA הזה במחלות אחרות, שזה אנחנו עובדים כעת, אז אולי צריך דווקא לתגבר אותו או לבלום אותו במחלות מסוימות. פרופסור חרמון הסורק, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה שהזמנתם אותי.